שלום, שמי גיא בראל, אני פיזיותרפיסט ואוסטאופט, נציג בית הספר לאוסטאופתיה של מדריד בישראל, והיום אני רוצה לדבר על הטיפול בבעיות בכתף שיכולות להיות כאבים או הגבלות בתנועה, שאחד מהסיבות אליהם הוא הכבד. הכבד יכול להשפיע על הכתף בכמה דרכים, שתי דרכים עיקריות, אחת מקנית, בעיקר אם יש לי נגיד פטוסיס בכבד, ישפיע על הפאסיה לכיוון הכתף, די ברורה, והדרך השנייה היא עצבובית. מהאזור בצוואר שמעצבב את הכתף, אזור CR ו-C5, יוצא עצב מאוד מאוד חשוב, שנקרא עצב הפרניק. עצב הפרניק מעצבב דבר ראשון את השרפת, השרפת עוטפת את הכבד, ובתנועות שלה מאוד חשובה לתפקוד יעיל של הכבד עצמו, או בעצם של כל האיברים הפנימיים כמעט בגוף. אך בנוסף, עצב הפרניק גם מעצבב מעטפת, שנקראת מעטפת גליסון או גליסון קפסול, שעוטפת את הכבד עצמו. זאת אומרת, שכל בעיה בכבד או בשרפת יכולים לגרום לפסיליטציה באזור הצווארי ולירידה תפקודית בכתף עצמה. באוסטאופתיה או כמו בפיזיותרפיה, האבחון הוא מאוד מאוד חשוב. לכן אנחנו עושים הרבה טסטים, הרבה בדיקות. אחד מהטסטים המעניינים שנעשה הוא נקרא טסט של ליפט. נבקש מהמטופל שיעשה את אותה תנועה שגורמת לכאב, לדוגמה forward bend. נבקש מהמטופל שיעשה את אותה תנועה כואבת. ואנחנו ניצור איניביציה של הכבד. בוא נעשה למומנט את עובדת. אם היה ירידה בכאבים, או שטווח התנועה גדל, אני יכול לחשוד שאחד מהגורמים לבעיה שיש לי בכתף הוא הכבד. כטיפול, תמיד נתחיל בטיפול בשרפת עצמה. כמו כל שריר אחר בגוף, נתחיל בעצבוב שלה. כמו שאמרנו, עצבוב השרפת מגיע מהצוואר, עצב הפרניק, לכן נתחיל בבדיקה בצוואר, נעשה הקוסטל סביב לאספלדה. ואני אבדוק את חוליות הצוואר הראשונות. חוליות הצוואר C3, C4, C5. אם אני רוצה איזושהי חוסר תנועה, הגבלת תנועה, היפומוביליות, אני מתקן. בנוסף אני אטפל במעבר של העצב לכיוון השרפת, כמו המעטפת הפאסיה של הסקלנים, הכניסה התורקלית, המדיאסטיניום וכו'. אני אמשיך בטכניקה לחיבור של השריר. קודס סנטל, קומנטס, כמו קוואשו. אחד החיבורים החשובים של השרפת, בספלס, הוא באזור התורקולומברי. עכשיו נוכל לעשות טכניקה של ליפט. למדוס. סליבה. פלקסיונל, bien. Más. Hacia mí. עוד טכניקה של פרייט. אחרי שטיפלנו בעצבוב ובחיבורים של השריר, נוכל לעשות טכניקות לשריר עצמו. נתחיל בטכניקה של סטרצ'ינג, פלקסיונה. נשתמש בנשימות של המטופל. עשיתי על אקסלר, vas a extender tu espalda. Perdón, al exhalar, flexionas. Al inhalar, extender bien la espalda. ¿Ok? Toma aire, extender. Y exhala, flexiona. Toma aire, extendiendo. Exhala, flexiona. Puedes acostar sobre la espalda. נוכל לעשות גם טכניקה לאיניביציה של מרכז הפרני. De nuevo, unas respiraciones profundas.
משתמש בנשימות של המטופל. אחרי שטיפלתי בשרפת, עבור לכבד, שוב, נתחיל בטיפול בעצבוב שלו. העצבוב הפרסימפטי של הכבד הוא עצב הווגוס. לשם כך נבדוק את חוליות הצוואר העליונות. ונוכל לעשות טכניקה שנקראת flying branches או קשתות דעות. אני מבסס ימין. כדי לתת גמישות, בעצם בפתח שממנו יוצא העצב מהגולגולת. עצב הווגוס יוצא בין עצמות האוקסיפיטל והטמפורל. ויורד ביחד עם הוושט וחוצה את השרפת. אז חלק מהטיפול יהיה גם לטיפול כל המעבר של העצב עד שהוא ממש חוצה את השרפת, עד השרפת עצמה. העצבוב הסימפתטי של הכבד הוא סטנלוס פיאס. העצבוב הסימפתטי של הכבד יוצא מאזורים הטורקליים 7, 8, 9. לשם כך נבדוק את חוליות להיפומוביליות או לפסיליטציה, ונוכל לתקן בטכניקה של דוק. מה אלה? אקסלה. ולטכניקות לכבד עצמו, קצת sobre la izquierda. Vamos hacia atrás. Eso. עוד טכניקה של מוביליזציה לכבד, אנטרו-פוסטריור, ורוטציה. גם טכניקה אבחונית מאוד טובה. אני יכול להישאר ולהתרכז באזורים שבהם יש פחות תנועתיות. זה לתת אלסטיות וגמישות בכל הרקמות הרכות שמסביב לכבד עצמו. עוד טכניקה מצוינת לכבד זה טכניקה של שאיבה, קוסטה סוbre la espalda. טכניקת שאיבה, נשתמש בנשימות של המטופל כדי ליצור פעולת שאיבה. שומע אלה? אקסלה. שומע אלה? מה זה? אקסלה. שומע אלה? מה זה? אקסלה. שומע אלה? אקסלה. ותמיד נסיים בטכניקה פונקציונלית לאיזון הכבד עצמו.